בואו נתחיל. אני מתכבדת לפנות למתחם הצפייה במכללת אפקה ולהזמין את נשיא המכללה, פרופסור עמי מויאל, לפתוח את היום הזה. שלום עמי. שלום דפנה, מה שלומך? בסדר, אתה מוכן להודות שאתה קצת מתרגש? כל קשה לי להודות, ושולית, <laughs> עבדנו כל כך קשה, לא היה זמן להפעיל בכלל את מערכת הרגשות, אבל כן, עכשיו מתחילים להתרגש, כן. כן, אז הנה הצלחתי לחלץ ממך, <laughs> הבמה שלך. <laughs> <laughs> שלום, שלום לכולם, וברוכים הבאים למהנדסים עתיד, אירועי חבר הנאמנים 2021, לציון 25 שנים למכללת אפקה. ברוכים הבאים. האנשים במתחם, במתחן הצפייה היפהפה שהקימו פה וגם בזום. בדברי הפתיחה שלי אני ארצה להתייחס לשתי נקודות מרכזיות. אחת, לספר לכם, אני אשתדל בצניעות על הפקה, איפה היא נמצאת היום, ובעיקר על הגישה הייחודית שלנו, שלמעשה הניעה את האירועים האלה שאנחנו מקיימים. אז מכללת הפקה כאמור, נוסדה לפני 25 שנה כמכללה להכשרת מהנדסים, קטנה. היום אנחנו בני 25, אנחנו 3,300 סטודנטים. לציין במאמר מוסגר שבחמש שנים האחרונות גדלנו באלף סטודנטים, 450 חברי סגל מינהלי ואקדמי, חמישה בתי ספר להנדסה, שש תוכניות לתואר ראשון, חמש הנדסה ומדעי המחשב, ארבע תוכניות דו-חוגיות לתואר ראשון המשלבות הנדסה ומדעי המחשב, וחמש תוכניות לימוד לתואר שני רב-תחומיות, שאחת מהן עם תזה. כ-7,000 בוגרים, וכדי להמחיש את תפיסת העולם שלנו, אנחנו מתגאים על זה שאנחנו תורמים לתל"ג של מדינת ישראל כ-2 מיליארד דולר בכל שנה. החלום שלנו, ויש לנו חלום, להיות מוסד אקדמי מוביל לחינוך מהנדסים. והחלום הזה מורכב מזה שהיינו מאוד רוצים שיהיה קשה להתקבל ללימודים באפקה, שבסיום התואר יהיו מהנדסים מצוינים, שהתעשייה תגיד שהם מהנדסים מצוינים. אבל גם לא לשכוח את התהליך. הסטודנטים מבלים איתנו ארבע שנים, אנחנו רוצים שהם ייהנו מהתהליך. ואני מניח שכולם מבינים ורואים, אנחנו רוצים גם השפעה ברמה הלאומית-חברתית, ולממש את תפיסת העולם שלנו. הגישה הייחודית באפקה, שאנחנו מיישמים אותה בשנים האחרונות, היא שלמעשה לקחנו עקרונות של תכנון הנדסי למימוש שינוי של תהליך חינוכי. העקרונות מוצגים בפניכם, כולם מכירים אותם. בסיס הגישה אומר, הסטודנטים השתנו לחלוטין, הם לומדים אחרת. התעשייה אומרת שהיא צריכה מהנדסים אחרים. לא יכולה להיות מערכת שהכניסה שלה השתנתה והיציאה שלה השתנתה, והיא תישאר אותו דבר. אז יש פה שאלה, מה עם התהליך החינוכי? אני מניח שברור מהאינטונציה של הקול שלי שאני ובאפקה, אנחנו חושבים שהתהליך החינוכי צריך להשתנות. התחלנו את השינוי הזה מהגדרת דמות הבוגר, הגדרנו תוצר, ידע, מיומנויות וערכים. ובשנים האחרונות, למעשה ארבע שנים, אנחנו מממשים שינוי כולל בתהליך חינוך המהנדסים, שכולל את כל צירי הפעילות המוצגים פה, שינוי תוכנית הלימודים, הרבה מאוד פעילויות מחוץ לתוכנית הלימודים, פדגוגיה רלוונטית, שינוי כל מרחבי העבודה בקמפוס, בניית אקו סיסטם מול מערכת החינוך והתעשייה, וגם בנייה של תרבות אחרת שמעודדת שינוי, אבל גם מכילה כישלונות. כשאתה עוסק בשינוי, ואתה לא יודע אנה פניך, אתה צריך להתנסות. וחלק מהמקרים נכשלים, מפיקים לקחים וממשיכים. התמודדות עם משבר הקורונה, אי אפשר להתעלם ממנה. כל המוסדות האקדמיים ומערכת החינוך עברו שנה קשה, ואולי בהרצאה הבאה נשמע קצת יותר. התמודדות שלנו כללה מעבר לקמפוס וירטואלי מלא, התמודדות קשה עם נושא של מעבדות יישומיות, ובחודשים האחרונים... קמפוס היברידי שבו הסטודנטים יכולים ללמוד או בכיתה או בזום, מאמץ אדיר של כל צוות המכללה ואני שמח שקיבלנו מתנה בשבוע האחרון. הארגון וורי, שהוא רנקינג של מוסדות אקדמיים בעולם, שמבוסס על שיפוט של תרומה של מוסד אקדמי לתעשייה ולחברה ופחות מחקרים, דרג 500 מוסדות אקדמיים על פי קריטריונים שונים, מכללת אפקה הגישה התמודדות בקריטריון של התמודדות עם משבר, משבר הקורונה, וקיבלנו מתנה נחמדה בשבוע שעבר. דורגנו על ידי 500 מוסדות בעולם, בעשירייה הראשונה של המוסדות האקדמיים בעולם, בהתמודדות עם משבר הקורונה, ספציפית במקום התשיעי, ובאותו דירוג, בשל הדירוג הגבוה בקטגוריה הזאת, גם נכללנו בקבוצת המאה השנייה של המוסדות החדשניים בעולם. לכבוד לנו. קצת על האירועים. אז האירועים של, כפי שאמרה דפנה בשלושה הימים הקרובים, מטרתם לקיים שיח ברמה הלאומית על התובנות מהשינויים ומתקופת הקורונה, כשאנחנו מחדדים את הנושאים שהם רלוונטיים אלינו. תפקיד מערכת ההשכלה הגבוהה, הקמפוס ההיברידי במוסדות האקדמיים, חינוך מהנדסים באקדמיה וחינוך למדעים במערכת החינוך. אלה הם או ארבעת הנושאים שהדיונים בימים הקרובים יתמקדו בהם. אני לא אעבור על הסדר יום, אבל אני רוצה לחדד את השאלות שיהיו לנגד עינינו. היום נשמע הרצאות בתחומי הבריאות, הכלכלה, שוק התעסוקה והקמפוס ההיברידי. כהכנה לפאנל של מומחים בינלאומיים שיעסוק בתפקידה של מערכת ההשכלה הגבוהה הלאומית, בראי השינויים בחברה. השאלה המרכזית מבחינתי, האם צריך לחול שינוי בתפקיד מערכת ההשכלה הגבוהה והמוסדות האקדמיים? האם יש צרכים חדשים לחברה? האם לאור זאת צריכים להיות תפקידים נוספים במערכת ההשכלה הגבוהה, או רק נדרש שינוי בסדרי עדיפויות. מחר נדבר על חינוך. נתחיל מההרצאה של דוקטור רות גרם, הדמות המובילה בשנתיים האחרונות בחינוך מהנדסים בעולם, פאנל על חינוך מהנדסים ופאנל על חינוך לסטאם במערכת החינוך, וגם פה שתי שאלות שילוו אותנו במהלך היום. חינוך מהנדסים באקדמיה, אנחנו במסגרת פורום חינוך מהנדסים הלאומי עסוקים בהגדרה של השינוי שנדרש בתהליך. האם נדרש עדכון לדבר הזה, או האם נדרשת רק האצה? אותו דבר חינוך לסטם על הרצף החינוכי. האם נדרש שינוי בהגדרה של מה זה סטם, בהתייחסות לרצף, בתוכן? אלו הם השאלות שאני מניח השיח יתמקד בהן ביומיים הקרובים. הכי חשוב מבחינתי, שיהיה שיח בין כל המערכות, שננסה לגבש ראייה לאומית בתחום החינוך המדעי. ואני מהנדס ומנהל, אם אפשר גם שיהיו יעדים ברורים ודמות בוגר לכל דרגה. אני רוצה לסיים בתודות, יש פה תמונות של כל המרצים בשלושת הימים של הכנס, תודה רבה לכולם, כאמור, ממספר מדינות, בהרבה מאוד ערים בעולם, מתחומי דעת שונים, תודה רבה לכולם שהסכימו להרצות, ותודה אחרונה אישית מיוחדת ממני. לשיווק אירועים, לשכת נשיא והחזקה במכללת אפקה. כל מי שמבין בארגון כנסים, מבין שכל האנשים במחלקות האלה בשבועות האחרונים עבדו מסביב לשעון. אז תודה רבה לכולם, ושיהיו לנו דיונים מעניינים.